אהלן חברים, מה קורה? כאן נראה איזה חזקל. וערך שבחרתי הוא זכויות האדם, וכשאני אומרת זכויות האדם, אני מתכוונת להתמקד בשלושה נושאים עיקריים, שזה למעשה חופש הביטוי, שוויון זכויות ועולם החינוך שלנו. חשוב שנבין את זה, כולנו נולדנו חופשיים ושווים באותה מידה, אז איך זה שעדיין? 2017, ואנחנו נמצאים בסיטואציה כזאת שמעמד העליון שולט בכולנו. עדיין למי שעשיר יש יותר פרוטקציות להצליח בעולם שלנו, להצליח להתקדם ולהשיג את כל מה שהם רק רוצים. ואז אני אומרת, אנחנו מעמד הביניים, אין לנו לאן להתקדם, אין לנו במי להילחם כשמעצמות כאלה גדולות באות נגדנו. ואז אני שואלת, איפה השוויון האמיתי? איפה השוויון זכויות האמיתי כשאנחנו מתמודדים מול אנשים כל כך כל כך גדולים? רק לעשירים יש את המקום הזה להצליח, ואנחנו, אם אין לנו בגרות, אם לא עשינו צבא, בכלל הלך עלינו. וכסף, זה מה שמנהל את העולם שלנו, אז חבל מאוד. דבר נוסף שהייתי רוצה לדבר עליו זה באמת עולם החינוך. קל לנו בעצם לדבר ולהגיד כמה הנוער של היום הוא לא טוב. איך אפשר לצפות מהנוער של היום כשהאופציות בפניהם בכלל לא פתוחות? כשמה שהם נחשפים אליו זה רק אלימות, זה סמים, זה רצח. איך נצפה מהם שהם יהיו יותר טובים? אנחנו צריכים יותר להשקיע בנוער שלנו. אנחנו צריכים למצוא מקום מפלט לנוער בסיכון. כי הנוער שלנו הם דור העתיד, והעולם שלנו הוא בעצם יהיה על פיהם. הם העתיד שלנו, אין מה לעשות. לסיכום, בסופו של דבר, המטרה שלי היא להביא לשינוי בעולם שלנו, לשינוי בתפיסה, לתת שוויון הזדמנויות אמיתי לכולם, לאנשים שבאמת רוצים להצליח ולהגשים את החלומות שלהם. אבל את כל זה נצליח לעשות רק ברגע שיש שוויון אמיתי. שיהיה לנו בהצלחה לכולם. אני אוהבת אתכם.